תרומתה של גבי למשפט הישראלי אינה מתמצה על כן רק בפיתוח הדין המהותי. יכולתה לנתח את הדין, לזקק אותו וללטשו לכדי תוצר נגיש, בהיר וברור, היא בעיניי חלק חשוב ומשמעותי בעשייה המשפטית שלה. רצינו שספר גבריאלה שלו יעמיד אבן דרך זוהרת ובולטת בתחום חקר התופעה החוזית. אני שמח להיות שותף בפרויקט האדיר הזה של ספר גבריאלה שלו, עיונים בתורת החוזה. אני ממש שמחה ומתרגשת כמו כולם להיות באירוע המיוחד הזה. ספר שאוחז למעלה מ-1,000 עמודים. ספר עשיר לא רק בדפים, אלא עוד יותר מכך באיכות. הספר משקף באופן כללי את היקף תרומתה האדיר של שלו למשפט הישראלי, ואת הכבוד והערכה וההוקרה שרבים מאוד ביקשו להביע כלפיה. גבי לא פחות ממה שאפשר להגדיר כאושיית משפט, אני חושב שגם ברמה העולמית שמה הולך לפניה. אני למדתי ממנה המון. השיעורים שלה, הניקיון הדעת, הישרות, הרצינות, היו יוצא דופן. יש לה יכולת מדהימה אנליטית להסביר דברים גם בגובה העיניים וגם בשיח של משפטנים. משעה שגבריאלה שלו חברה לאונו, למיזם יוצא הדופן הזה, כמעט כל אחד יכול היום ללמוד משפטים אם הוא באמת רוצה. הכוח שנתת היה עצום. לימדת אותנו שהעוצמה של מדינת ישראל בהסתכלות קדימה היא להבין שישראל היא בית של כולם. את הרעיון ליצור ספר, לכבודך, הגיתי לפני כמעט 8 שנים. החזון היה יצירה שלא רק תשקף את מצב המחקר הישראלי בתחום החשוב הזה, רצינו שהיוזמה הזאת תשמש זרז ומנוע למחקר ישראלי פורץ דרך. המעיין ברשימת הכותבים ימצא בה דורות דורות בספר אחד, כותבים צעירים יותר וצעירים פחות, חברי סגל בכירים וחוקרים בראשית דרכם. גם המאפיין הזה משקף את מפעלה של פרופסור שלו, שגם הוא רב דורי. מדובר באחת הנשים הכי משפיעות, הכי חשובות של עולם המשפט בישראל. גבריאלה שלו הייתה שותפה משמעותית לאג'נדה הזו, שהשכלה גבוהה פותחת דלתות, שהשכלה גבוהה משנה חיים. גם כשאני התחלתי ללמוד משפטים אי שם בשנות ה-80, גבריאלה שלו הייתה כבר מרצה ידועה ונערצת לדיני חוזים. כשיצא הספר הראשון שלי, ללא היסוס היא הסכימה, בלי שהכרנו בכלל, לכתוב את רשימת הביקורת הראשונה על הספר בנדיבות לב פשוטה, בלי חשבונות, כי כזו היא גבריאלה. אז כולם, כל מי שלמד משפטים הוא תלמיד של גבריאלה, גם אם לא נפגש איתה אף פעם, כי אתה לא יכול בלי מה שכינינו אז התנ"ך של דיני החוזה. פרופסור שלו היא עבורי כל כך הרבה. לא רק מורה בכתב ובעל פה, שותפה לכתיבה וכיוצא באלה, אלא מורת דרך, שאני מעריץ ואוהב ולומד ממנה בכל מפגש איתה שיעור על צניעות, על פרגון לאחר. גבי, תודה על כך שהיית מורה, מורת הדרך והחברה המחבקת. תודה רבה, פרופסור שלו, גבי, על כל מה שהלחת לנו לאורך השנים, על התרומה שלך לחברה הישראלית, באקדמיה, בפעילות הציבורית.